כאן גילי ויובל, ואנחנו הגענו לבית את הפנקק המקורי בהרצליה. באנו לטעום את התפריט הטבעוני המהמם ואת ההטבות שיש לויגן אקטיב. טוב, יש מלא דברים והכל מסומן. שוקה טבעונית וחביתה טבעונית. אפשר להגיד לך אבל את הדבר שבאמת הכי מעניין אותי? פנקקים? בשביל זה באת. למה אני כאן? אין ספק. ומה, תמיד קראתי לזה פאנקייק בבית, במשפחה, אבל היינו קוראים לזה פאנקייק. אומייגאד. מה יש? מה לזה? אבוקדו. זה כאילו פשוט אבוקדו למה? די, נו. אנחנו נזמין אותו. איזו שתיקה. זה מוזר. הפאנקייק מתוק כמו פאנקייק. האבוקדו? הוא בטעם של אבוקדו. וגם, ויש בו לימון, אגב. יש בו הכל. אבל האמת היא שאת הפנקק גבינה צהובה הזה, אני ממש אהבתי. בהפתעה גדולה. נעבור למתוקים? קדימה. אני רואה את העיגולים, אני מסתכלת עליהם, ואני עושה להם ככה. אוקיי, קיבלתי. והם פשוט כולם נעלמים, וזה נמרח לכל מקום ונוזל לכל הצדדים. מה שאתה מצפה מפנקק? אווירי, נימוך. גדול, כיפי כזה. מתוק במידה הנכונה, לא מתוק מדי. נכון. אני מתה על הפנקק הזה. אוי ואבוי, יובל. פתאום אני קולטת שלא אכלנו פנקק עם מייפל. אני יודעת מה את חושבת, אני מפחדת לומר את זה, אני רוצה שאת תגידי את זה. האתגר שלנו היום? כן. יש לו צ'ייסר מייפל. צ'ייסר מייפל. מה את אומרת? אתגר צ'ייסר המייפל. אחרי כל מה שעברנו כאן היום, אנחנו הולכות לשתות צ'ייסר מייפל. יאללה. לחיים, יפה. תקשיבו. זה דוחה. הכי קל לי שאי פעם היה. אין לי שום בעיה עם זה. זה דוחה. זה היה סבבה לחלוטין. אני בהלם ממך. זה היה פשוט סבבה. אוקיי. הרסנו את איך שזה נראה, איזה באסה. אבל הם ראו איזה יפה, נכון? זה היה מדהים. מתה על זה. גם אני. אני חושבת שהתבגרנו. אם הייתי ילדה, לא היה בכלל ספק שכאילו השוקולד יהיה מועדף. היום? וואו. זה מדהים. אוי. השילוב טעמים. השילוב. כל מי שאוהב חמת בוטנים עם ריבה על לחם, יבין טוב מאוד למה זה מושלם עוד יותר הפנקק. כוכב ישלן אחד מגיע לה. לדעתי השוקולד. טעם טעים, הפנקק כמו שאמרנו הוא מצוין. לא פורץ דרך בכל זאת. פשוט נהדר. שני כוכבי וישלן מגיעים לפנקק גבינה צהובה, שהיה בעיניי פשוט חדש, טעים. מקורי. מקורי, וגם משהו במתיקות שלו, יחד עם איזושהי רמה מסוימת של מליחות, בעיניי זה השתלב מצוין ביחד. שלושה כוכבי וישלן שלנו מגיעים לפנקק, פירות יער וחימת הבוטנים, שהיה פשוט בול. קיבלנו את החשבון שלרוב הוא נורא מפחיד, זה השלב המפחיד של הארוחה. אבל בשביל מה יש את הויגן אקטיב? מה שקרה זה שבמקום לשלם 180 שקל, אנחנו שילמנו 95 שקלים. 15% הנחה, הדבר החמוד והמתוק והוורוד הזה נותן לנו. ובימי שני הוא גם נותן לנו מבצע של 1+1 בכל המנות הטבעוניות. אז סבנו, וקיבלנו הרעלת סוכר קלה. וזה היה שווה כל ביס.